וחיילים אל מותם. אומר לך מלך ירדן, אומר לכם ידידים אמריקאים, אנו יוצאים היום למלחמה שאין בה הרוגים ולא פצועים, ולא דם ולא סבל, וזו המלחמה היחידה שתענוג להשתתף בה, המלחמה על השלום. תמיד האמנתי שהעם באמת רוצה בשלום, הוא מתנגד לאלימות. האלימות היא כרסום יסוד הדמוקרטיה הישראלית. יש לגנות אותה, יש להוקיע אותה, יש לבודד אותה